שלום וברכה של הקדוש ברוך הוא, ייתן לכם ברכה והצלחה ובריאות. השבוע הזה זה השבוע של האזכרה של הצדיק ראש הבית דין של פריז, רבי ניסים רבי בועה עליו השלום, שהיה ידיד וצדיק גדול. ורציתי לספר לכם סיפור שקרה לי איתו, סיפור מעניין. פעם אחת הוא התקשר אליי, אמר לי, רבי דוד, יש לנו דינר, יש לנו איזה אירוע חשוב לטובת הכולל שלנו, וראינו שכל האנשים לא יהיו בדינר, וכדי ש אפשר להזמין את כולם, וכאשר כולם הם עדיין כאן, זה רק היום הראשון הזה. ורצינו קצת זמן כדי להכניס את זה טוב, אבל בכיוון שאנשים, זה נוסע וזה נוסע וזה הולך, זה בא, אז בלתי אפשרי, ואנחנו צריכים לכסף, יש לנו רק היום הראשון הזה. ואנחנו יודעים שאתה רבי דוד עמוס, ובאנו ככה לך בפתאום, מה אתה יכול לעשות בשבילי? אמרתי לה, אבל אני נוסע לניו יורק ולשיקגו. אני לא יכול להיות בדינר שלכם. רבי דוד, תעשה למען השם, למען התורה הקדושה, החזקת התורה, בזה שאתה איתנו, אז אתה מלהיב את התורמים, ואתה מברך אותם, וזה לתועלת הכולל לכל השנה. אז לא יכולתי לסרב לידיד נעוריי, רבי ניסים רביבו, שלמדנו יחד בישיבה. אמרתי לו, בסדר. עכשיו, אני הייתי צריך לנסוע ביום ראשון. התקשרתי למזכיר, יהודה עדד, אמרתי לו, אתה מבטל את הנסיעה. במקום שנלך ביום ראשון, ג'נבה, ניו יורק, וחזרה מניו יורק לג'נבה ביום רביעי בלילה, תבטל, ניסע ביום ראשון ג'נב ניו יורק, וחוזרים ביום רביעי בלילה ניו יורק ג'נב. אמר לי, בסדר. עוד פעם אני מתקשר אליו, לא, תבטל. אנחנו ניסע ביום שני ניו יורק, ג'נב ניו יורק, בעזרת השם, ונחזור ביום חמישי בלילה. בסדר, אז אתה רוצה להוסיף עוד יום? אמרתי לו, כן. עוד פעם מתקשר אליו, לא, לא, לא. לא, זה יותר מדי. נלך ביום ראשון, ביום שני, ג'נבה, ניו יורק, עם סוויסר, חברת סוויסר, וחוזרים ביום רביעי בלילה עם חברת סוויסר, ניו יורק, ג'נבה. אמר לי, רבי דוד, אני לא יכול כל פעם לבטל חברת נסיעות כבר כל פעם שמבטלים, ולוקחים תאריך אחרי, זה עולה לנו כמעט 200 דולר, זה כבר הפסדנו כמעט 1,000 דולר כבר. אבל תשמע, מה אני אעשה? הנסיעה הזאת בלבילה אותי. אז בבקשה, תעשה מה שאמרתי לך. טוב, לא יודע מה קרה. עוד פעם אני מתקשר אליו. לא, ליאון, עכשיו אנחנו לוקחים קו אחר. נוסעים ביום שני מג'נבה לניו יורק. נשארים בניו יורק יום או יומיים, ומשם נוסעים לשיקגו, ומשיקגו חוזרים עם סוויסר ביום חמישי בלילה עד ג'נבה. רבי דוד, זה עוד פעם, אמרת, תשמע, אתה לא משלם, אני משלם, תעשה מה שאמרתי לך. אמר לי, בסדר, אין מה. וכך היה, נסענו ביום שני ג'נבה ניו יורק, מניו יורק נסענו לשיקגו, והיינו צריכים לחזור לשיקגו, משיקגו ג'נבה ישר, ביום חמישי בלילה. ביום חמישי בבוקר, אני מקבל קהל, נכנס אליי בן אדם, רבי דוד, האם יש לך איזה סגולה של שכחה? אמרתי לו, כן, תכתוב על קלף,
אלף, אלף, אלף. זה סגולה. אלף בבילוי, זה כנגד שכחה. טוב, הוא שכח. עוד פעם נכנס יהודי אחר, אומר לי רבי דוד, יש לי בעיה, מה הבעיה? אני שוכח. אמרתי לו, אתה מהמשפחה של הבן אדם, משפחה של אנשים שוכחים? אמר לי, לא, אני לא מכיר אותו. אמרתי לו, מעניין, אתה הבן אדם השני, שבא לבקש ממני סגולה על שכחה. אז תכתוב על קלף, א', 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 זה יועיל. א', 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 זה אחד, אחד, אחד. איך שהוא יצא, יהודה עדד נכנס, כולו, הפנים שלו היו לבנות, בפחד גדול. אמרתי לי, יהודה, מה יש לך? היה רועד. אמר לי, רבי דוד, תגיד תודה רבה לשם, ברוך פודי מציל, הקדוש ברוך הוא הציל אותנו. אמרתי לו, תמיד הקדוש ברוך הוא מציל אותנו. אמר לי, אבל כאן ממש הציל אותנו. איך? אמר לי, היינו צריכים לנסוע ביום רביעי בלילה עם סוויסר, מניו יורק לז'נבה, ושלושה פעמים ביטלת את זה. אמרתי לו, כן, הטיסה של סוויסר, מספר א', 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 אחד, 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 המטוס התרסק. מתאים מיתים, מתאים הרוגים. התחלתי לחשוב. עכשיו, מי הציל את מי? אני הצלתי את רביבו, את הכולל שלו, הוא שהציל אותי. רבותיי, בוודאי, זכות התורה שעזרתי, שתמכתי, היא שהצלה אותי, וצדקת אותי ממוות, שאני לא אטוס ביום רביעי בלילה, באותה טיסה של סוויסר. אם הייתי באותה טיסה של סוויסר אותה לילה, אני לא הייתי היום בחיים. אז עכשיו רבותיי, מי הציל את מי? בוודאי שהתורה הצילה אותי. רבי ניסים הציל אותי. אנחנו לפעמים חושבים שאנחנו עושים חסד עם אנשים, עם עניים, עם בני תורה שעוזרים להם. זה לא יפה. הם שעושים איתנו טובה, שמקבלים איתנו כסף, כי בזכות זה אנחנו ניצולים. זכותם תגן עליכם, שהשם ישמור אתכם, אמן כרצון.